קוראים לו קאסר אל יהוד. קאסר אל יהוד בעברית זה הקאסל, המבצר של היהודים, הארמון של היהודים. אנחנו נמצאים בירדן. במקום הזה קרו שלושה דברים. אחד, 12 שבטים חצו משם לעבר כנען וכבשו את יריחו. דבר שני שקרה כאן, אליהו עלה לשמיים בסערה עם הרכבת אש, ואלישע החליף אותו. הדבר השלישי, על פי המונה הנוצרית הפעם, ישו הוטבל על ידי יוחנן המטביל במקום הזה. כך שלצערי רוב האנשים שאתם רואים כאן הם נוצרים ובאים לחדש את השבועה שלהם, כי to be baptized, להתאבל, אתה צריך מספרם אחת בחיים. ובנוסף הדבר הזה הוא גם הגבול בין ישראל לירדן. קשה יהיה לראות, אבל פה באיזשהו מקום עומד לו חייל ירדני, הנה רואים אותו קצת, והדגל הירדני נמצא פה גם, הרוח דווקא מעיפה אותו לכיוון הלא נכון, וזה מקום שאני מאוד ממליץ לכם לבקר בו. קודם כל, הוא לא לא עלית כספי, רק תדברו את שעות הפתוחה, הפתיחה שלו קאסר, אני יהוד זה מקרא, ותוכלו לראות שנוצרים רבים עושים את זה. חבל שאנחנו היהודים לא הולכים למקום הזה שבו שני דברים חשובים קרו לנו. אז אל תוותרו על הביקור במקום הזה, קאסר אל יהוד, נער ירדן. שימו לב כמה נער ירדן עכשיו שוטף. תראו את השלט כאן, גבול לפניך. פה, פחות או יותר, התחיל רק מקום הטבילה. אבל בגלל הגשמים שקרו לאחרונה, ואני עכשיו מצלם את הסרט הזה בתחילת ינואר 2019, אז קצת עלה על גדותיו במקום הזה. יריחו. יריחו שם. ירדן שם. הכנרת שם, וים המלח זה קילומטר וחצי שניים מכאן. עוד דבר שאני רוצה להראות לכם, שאם אתם חושבים שפה הלבל היה מאוד גבוה עכשיו, ב-2013, בינואר, ממש עכשיו, הוא הגיע לשם. קאסר אל יהוד, אל תוותרו על זה. צד השני אגב זה ירדן, כן?